לילה אפל והיום, שם עורך גדוד הסיור המדברי, לסכל כל תסריט אפשרי. לוחמי הגצר ממשיכים, לוחמי הגצר הם אחים, ואת מי שלחם לצידם לא שוכחים לעולם. לוחמי הגצר ממשיכים, לוחמי הגצר הם אחים, ואת מי שלחם לא שוכחים לעולם. הכוכב במרום מנצנץ, וכאילו למעלה קורץ את ציור חיילי הגצר הפרוס בנתיבי המדבר. זוהי ברית של כל בני הדתות הנרדמת בין הוואדיות, הם דוגמה ומופת איך ללחום, ודוגמה לחיים של שלום. לוחמי הגצר ממשיכים, לוחמי הגצר הם אחים, ואת מי שלחם לצידם לא שוכחים לעולם. לוחמי הגצר ממשיכים, לוחמי הגצר הם אחים, ואת מי שלחם לצידם לא שוכחים לעולם, ואת מי שלחם לצידם לא שוכחים לעולם.